שלום, כאן בני פופקו. בואו נפתור היום את שאלה 6 מתוך בגרות קיץ תשע"ד, שאלון 804, והנושא הוא חקירת הפונקציה. נתונה הפונקציה f של x שווה שורש של x בריבוע פחות 4x ועוד 3. א', מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה f של x. בואו נפתור סעיף סעיף. נתקדם סעיף סעיף. אז מה התשובה לסעיף א', תחום ההגדרה? אנחנו רוצים שהשורש לא יהיה קטן מ-0. כלומר, אנחנו רוצים שהביטוי בתוך השורש יהיה גדול או שווה מ-0. כלומר, אנחנו רוצים למצוא מתי x בריבוע פחות 4x ועוד 3 גדול שווה מ-0. בואו נמצא מתי זה שווה ל-0. עכשיו, איך נראית פונקציה כזאת, שהמקדם כאן הוא חיובי? היא נראית כמו מין פרבולה מחייכת כזאת, כמו סמיילי. אז נמצא את הנקודות שבהן הפונקציה שווה ל-0, ואז כאשר x גדול מהשורש הגדול או קטן מהשורש הקטן, שם הפונקציה מעל ה-0, ואז אפשר לחשב שורש. אז בואו נראה מתי זה שווה ל-0. מתי x בריבוע פחות 4x ועוד 3 שווה ל-0. מה הנוסחה? x1, 2 שווה קו שבר מינוס b. מינוס b זה 4 פלוס מינוס שורש b בריבוע. b בריבוע זה 16 פחות 4ac. 4 כפול a זה המקדם של x בריבוע זה 1, ו-c זה ה-3. פחות 4 כפול 1 כפול 3, כלומר פחות 12. לחלק לשני a, כלומר לחלק ל-2. 16 פחות 12 זה 4, ושורש של 4 זה 2. כלומר, או שזה שווה ל-4 פלוס 2 חלקי 2, או שזה שווה ל-4 מינוס 2 חלקי 2. כלומר, x1, 2 שווה 4 ועוד 2 זה 6, לחלק ל-2 זה 3, או שזה שווה ל-3, או שזה שווה ל-4 פחות 2 זה 2, חלקי 2, 1. כלומר, הנקודות האלו כאן 3 ו-1. כלומר, תחום ההגדרה הוא, בואו נחליף צבע ונכתוב את התשובה. תחום ההגדרה x גדול או שווה מ-3 או x קטן או שווה מ-1. זו התשובה לסעיף א'. ב', מצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה של גרף הפונקציה f של x עם הצירים. אז מתי הפונקציה חותכת את ציר x? כלומר, מתי הפונקציה שווה ל-0? אז באמת כשהביטוי הזה שווה ל-0, גם השורש שווה ל-0. ולכן, חיתוך עם ציר x בנקודות שמצאנו עכשיו, או ב-3.0 או ב-1.0. אלו נקודות החיתוך של הפונקציה עם ציר x. ומה עם חיתוך עם ציר y? זה הערך של הפונקציה כש-x שווה ל-0, ו-f של 0 שווה לשורש של, בואו נתחיל מה נראית הפונקציה, x בריבוע 0 פחות 4x 0 ועוד 3, שורש של 3 כש-x שווה ל-0, f של 0 שווה שורש 3, כלומר חיתוך עם ציר y 0 פסיק שורש 3. אז פתרנו את סעיף א', פתרנו את סעיף ב', עכשיו סעיף ג', מצא את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה f של x. אז בואו נגזור.
סעיף ג', בואו נעבור קצת לצבע אחר. אני מזכיר, f של x שווה שורש x בריבוע פחות 4x ועוד 3. מה שווה הנגזרת? f טאג של x שווה, כלומר יש לנו כאן ביטוי בחזקת חצי, אז הנגזרת זה חצי כפול הביטוי בחזקת מינוס חצי, כלומר במקום שורש זה 1 חלקי שורש חצי כפול השורש במכנה x בריבוע פחות 4x ועוד 3, ובמונה כפול הנגזרת הפנימית. מה הנגזרת הפנימית של x בריבוע פחות 4x ועוד 3? 2x פחות 4. עכשיו אנחנו יודעים שהשורש הזה תמיד יוצא במספר חיובי, כלומר המכנה תמיד חיובי. ויש לנו כאן שני תחומי הגדרה, או ש-x גדול או שווה מ-3, או ש-x קטן או שווה מ-1. אז בואו נראה לכל אחד מהם איך נראית הנגזרת. עבור x גדול או שווה מ-3, f טאג של x שווה חצי כפול, ופה יש משהו חיובי, אני ארשום את הרגע כמשהו פלוס. ומה כתוב כאן? ניקח למשל עבור ה-x הכי קטן, עבור 3. 2 כפול 3 זה 6, 6 פחות 4 זה 2. וככל ש-x גדול יותר, הביטוי רק יעשה יותר חיובי. כלומר, יהיה כאן כתוב 2, זה עבור x שווה 3, וכש-x גדול מ-3 יהיה פה מספר גדול יותר אבל חיובי. כלומר, עבור x גדול שווה מ-3, f טאג של x גדול מ-0. כלומר, הנגזרת תמיד חיובית. מצד שני, בואו נבדוק עבור x קטן או שווה מ-1, בואו נראה מה קורה ב-1. f טאג של x שווה חצי, גם פה המכנה, גם כש-x קטן מ-1, השורש תמיד חיובי, כלומר פה יש משהו חיובי, אני רושם את זה כפלוס. עכשיו כאן, 2 כפול 1 זה 2, 2 פחות 4 זה מינוס 2. עבור x שווה 1 זה מינוס 2, וכש-x הולך ונעשה קטן, הביטוי הזה יעשה יותר ויותר קטן, כלומר, כל הזמן יישאר שלילי. כלומר, עבור x קטן שווה מ-1, f טאג של x קטן מ-0. כלומר, בואו נתחיל מה הייתה השאלה, תחומי עלייה וירידה של הפונקציה, ב-x גדול שווה מ-3 תחום עלייה, וב-x קטן או שווה מ-1, הנגזרת שלילית, תחום ירידה. טוב, עד כאן שלושת הסעיפים הראשונים, ובסרטון הבא נמשיך עם שני הסעיפים האחרים שנשארו. להתראות.